טוב, מה, באיזה... אהלן, אתה יכול לצלם, שלום, נעים מאוד, הכל בסדר. באיזה אילן? בשום מילה. שום מילה? בשום מילה. לא, יש איזה צו, איזה משהו. אתה יכול להקליט גם. לא מעניין אותך? ניר אזולה, יופל כהן, למה אתה מסנבר את המצלמה? הוא לא מסנבר אותי. שנייה, באיזה... בשביל זה אני אתן לך עוד אחד. שיהיה לך יותר טוב. רוצה? לא, ברצינות, אתם כאילו שוטרים אמורים לשמור על החוק. אני שומר על החוק. אז מה, אני שואל באיזה... זהו, פה זה נגמר. אסור לשאול? ביי, שלום, להתראות. כבוד הרב, לילה טוב. חזק. זה חמודה של פלשים. מה זה?